מרכז האודיו של אוניברסיטת רייכמן. כל האוניברסיטה אודיו הערכת מצב. הערכת מצב. פודקאסט מבית המכון למדיניות ואסטרטגיה באוניברסיטת רייכמן. שלום לכם וברוכים הבאים לפודקאסט נוסף מבית היוצר של המכון למדיניות ואסטרטגיה באוניברסיטת רייכמן. והיום אני מארח פה את חברי וידידי חזי סימן טוב, הפרשן לענייני ערבים של ערוץ 13, ובר סמכה לכל הדעות בכל מה שקורה מסביבנו, אהלן וסהלן וסהלן וסהלן, פיק. אהלן, וסהלן, פי שרפת. צ'רפת. אינשאללה, אנחנו נעשה את זה בעברית, למען מאזינינו ששומעים עברית. אני... אנחנו נמצאים בעיצומה של מלחמה, בצד נכון. אחד שמתנהלת ברצועת עזה, עם כל מיני הבלחות גם בחזית הצפונית, כשברקע איראן וכל הסוגיות המדיניות והמשברים הפנימיים, אבל אנחנו ננסה להתמקד בפודקאסט היום באמת בסוגיה הפלסטינית, על כל, על כל מה שכרוך בה מסביב, כן. מפני שלא תמיד ה, לישראלים ברור, עד כמה יש לה השפעה או אין לה השפעה. לחלק מהאזרחים בישראל זה נתפס כאיזה משהו פלסטין. שם היא בכלל צריכה להיות, לא צריכה להיות, ולמה זה קשור אלינו ולמה זה מפריע לנו. אז ננסה ללבן את זה מכמה כיוונים, וברשותך אחרי זה, הנושא הראשון, אני רוצה לדבר על שני נושאים ראשונים. נושא okay. אחד זה לקבל איזו סקירת מצב כללית כזאת, על מה קורה באמת היום ביהודה ושומרון, בצד הפלסטיני, ואחרי זה נדבר גם על הצד העזתי. אז תראה, אני אגיד לך מה, העניין הוא כזה, קודם כל, מה, אה, זו שאלה מאוד גדולה מה קורה ביהודה ושומרון. אבל צריך לומר ש... אה, צריך להסתכל על הדבר הזה בצורה הזאת. לפני השבעה באוקטובר, ביהודה ושומרון דיברו על המתכוננים ליום שאחרי אבו מאזן. אבו מאזן בן 88, אה, חולה, יש לו המון בעיות רפואיות וכולי וכולי, הספידו אותו אין ספור פעמים ו... ועדיין זה לא קרה, אבל לזה התכוננו כולם. היורשים, מי יהיה, מה לא יהיה וכולי, ואנחנו אפילו גם בחדשות סוסר עשינו סדרת כתבות על הסיפור הזה. עכשיו, הגיעה השבעה באוקטובר, וכרגע, היום שאחרי אבו מאזן נראה היום שאחרי כל הרשות הפלסטינית וכל השטחים הפלסטינים, גם בגדה המערבית וגם ברצועת עזה. אז מה שקורה עכשיו ביהודה ושומרון זה שני דברים. קודם כל, יש המון דברים, אבל אני רוצה לפשט את זה לשני דברים עיקריים. התעוררות. של uh, הרשות הפלסטינית, כי הם מבינים שיש פה אולי חזרה uh, של הרשות הפלסטינית לתודעה של הציבוריות הערבית, מדינות ערב, מצרים, האמירויות, סעודיה, ירדן וכולי, והאיחוד האירופי והממשל האמריקני. כלומר, כל ההיררכיה של אבו מאזן, שהוא uh, uh, יצר, כל האנשים שלו, שהוא uh, מינה ומינף, כל האנשים האלה מתעוררים מחדש. פתאום אחרי שנשכחו, וכל מיני אנשים שלא שמעת עליהם מהפתח, שחשבתם שכבר הם פרשו, פתאום התעוררו, מתעוררים, משמיעים דעות, מתראיינים בתקשורת הפלסטינית, מדברים, מדברים על בריתות, דברים הסוג הזה בסוגיה פוליטית פלסטינית, כי הם מרגישים שהגיע הזמן שלהם עכשיו לחזור. (אומר בערבית: בערבית, הם אומרים, הרשות חוזרת, הגיע הזמן. עכשיו, אחרי שהספילו את אבו מאזן, פתאום הם מתעוררים? הם מתעוררים כי... חמאס מושפל, חמאס פגוע, וחמאס עכשיו אפשר לפגוע בו. עכשיו, אם יש דבר אחד שהכי אה, פגע ברשות הפלסטינית, זה מה שאבו מאזן מכנה אל-אנקילה בל-אסווד. ההפיכה השחורה, המגונה, ההפיכה שחמאס ב-2007 עשה ברצועת עזה. ירה באנשי פת"ח, זרק אותם מהגגות, ירה ברגליים שלהם, וחטף את רצועת עזה, כמו שאומרים ברשות הפלסטינית. אז עכשיו, קודם כל, יש התעוררות של הרשות הפלסטינית מחדש. אנשים יוצאים מהאוב, ומתעוררים, כן. וחוזרים לתפקידים, וכולי, ודברים מן הסוג הזה, ופתאום הם מתראיינים ומדברים על לאומנות פלסטינית. דבר נוסף, זה התעוררות של גורמים קיצוניים בגדה המערבית, בשטחים, ביהודה ושומרון, בעיקר בחברון, בשכם, ג'נין. צפון השומרון ומקומות אחרים, וזה גורמים שמזוהים עם החמאס והג'יהאד האיסלאמי, לאו דווקא חמאס, שיש פה עניין שפתאום הם מבינים שיש פה סיפור חדש, מציאות פלסטינית שמתהווה, שהם רוצים להיות חלק ממנה. הם רוצים ליישם את האג'נדה של הטרור, הרשות הפלסטינית רוצה, רוצה אג'נדה קצת אחרת, שום אג'נדה לא טובה לישראל, דרך אגב, והם רוצים להתחרות על הסיפור הזה. עכשיו, יש גם התעוררות של אה, עוד גורמים, שהם גורמים, הייתי קורא להם חילוניים, לאומנים פלסטינים שמזוהים עם טרור, כמו חזית עממית וכולי. גם הם מתעוררים פתאום. גם הם רוצים פתאום עכשיו לראות מה קורה מבחינת רצועת עזה. באוטופיה הפלסטינית של הרשות, יהיו בחירות, אה, אה, כמו שהם אומרים, אה, חופשיות, במרכאות. שים עוד מרכאות ושים עוד מרכאות, כן? לראות, כן? כביכול חופשיות. כמו ברוסיה ובמדינות כן, מתוקנות אחרות. כן, בדיוק ככה. יהיו בחירות, בבחירות האלה, הרשות הפלסטינית בראשותו של אבו מאזן ומי שזה לא יהיה, יזכו. אלה, בואו נאמר, רוב, והם יזכו גם במנדט מרצועת עזה. יעני, הרשות הפלסטינית תהיה הרשות הפלסטינית שלפני 2007, ששולטת ברמאללה וגם בעזה. והרשות תחזור לשם, מנגנוני הביטחון יהיו שם. אתה זוכר את מוחמד דחלאן, אבו פאדי? אני יודע, אבו פאדי. יפה, אז... <laughs> אז מוחמד דחלאן אה, חדש יהיה שם, מבחינת האוטופיה הפלסטינית, כי צריך להגיד, למי שלא יודע, יש ריב עצום בין אבו מאזן למוחמד דחלאן, ו... שהוגלה... שהוגלה ו... והועף מרמאללה, ואסור לו לחזור בלב לשם, בלב. כי אחרת יכניסו אותו לכלא, בגלל שהוא רב עם אבו מאזן, והוא מבקר את אבו מאזן עד היום. ואם אתה שואל את דחלן היום אם הוא רוצה להיות יושב ראש הרשות הפלסטינית, הוא אומר לך, אני לא רוצה. בתרגום לעברית, הוא מאוד רוצה. אם אתה שואל את ג'יבריל רדשור, הוא אומר לך, אני לא רוצה. תרגום לעברית, מאוד מאוד, מאוד, מאוד רוצה. רוצה. וכל אלה שלא רוצים, מאוד רוצים. השאלה, מה יהיה כאשר אבו מאזן באמת יעזוב את העולם או יפרוש מסיבות בריאותיות או מסיבות אחרות. מה שיקרה הוא, זה שפשוט תהיה פה בלאגן מבחינת המאבקי כוח, הירושה, בין אותם גורמי טרור שציינו לבין אותם גורמי רשות פלסטינית, אם זה לא יהיה כבר מסודר, במרכאות, אה, עוד לפני. זאת אומרת, אם לא תהיה פה איזושהי אה, קואליציה בינלאומית, אם ישראל לא תסכים לכל מיני עניינים כאלה ואחרים עכשיו לייצר מציאות שטובה לישראל, ואין מציאות שהכי טובה לישראל, אבל פחות או יותר, אז הגורמים האלה התעוררו יותר ויותר. אז אנחנו כרגע נמצאים במצב שמתהווה. במצב של התהוות, חוזרים ליהודה ושומרון, התעוררות של הרשות הפלסטינית, גם מבחינת מנגנונים וכולי וכולי וכולי. התעוררות של גורמים קיצוניים, מזוהי חמאס, ג'יהאד איסלאמי וחזית עממית, בעיקר בחברון, שכם, ג'נין וצפון השומרון. והמצב הזה מוליד מצב שבו יש יותר אתגרים, גם לשב"כ וגם למערכת הביטחון. לסכל את אותן התעוררויות של פעילות הטרור, בעיקר בשטחים ביהודה ושומרון, על רקע המלחמה בעזה, כאשר גם הכוחות והאנרגיה מוסטת לעזה, אתגר גדול מאוד. אבל צריך לומר כאן שעד כה, מתחילת הלחימה, כמעט 3,000 עצורים ביהודה ושומרון, מהם קרוב ל-2,000 פעילים של חמאס. או ארגוני או. אופוזיציה לפת"ח, ואולי במובן מסוים זה אפילו טוב ומשרת את הפת"ח, או את החשש שלהם מקלב, כמו שאמרת, מהפיכה. נכון. אז אתה מקציונלי. יודע, אני, אני שאלתי איזה בכיר פלסטיני, זה משרת אתכם הרי הסיפור הזה. בהרבה נסיבות, גם בנסיבות האלה. אז הוא אמר, כן, זה משרת, עד שזה לא משרת. כלומר, זה יכול גם להתהפך עלינו. יש פה עניין שבו, נכון, א', מצד אחד זה משרת אותם, הם רוצים לגיטימציה בינלאומית, כי הרשות הפלסטינית, מה היא נתפסת? היא נתפסת כחלופה טובה יותר. הפחות רעה, אוקיי, okay. okay, בוא תגיד ככה. גם מבחינת הממשל האמריקני, מבחינת מצרים, ירדן, סעודיה, אמירויות וכו', וגם מבחינת ישראל, אומרים, הנה, אנחנו אומרים לישראל, אנחנו החלופה היותר טובה. אתם רוצים חמאס, פה ברמאללה, או רוצים רשות? אז אם זו הבחירה, אז כנראה שהבחירה תהיה רשות מבחינתם, אז לכן הם יותר משווקים את הסיפור הזה, כי זה מה שיש. אבל העניין הוא שיש גם האופציה שלישית, רשות פלסטינית אחרת. עכשיו, האמריקאים אומרים, לא רשות פלסטינית אחרת, אומרים רשות פלסטינית מחודשת. מה זה רשות פלסטינית מחודשת מבחינת האמריקנים? זה לקחת ראש ממשלה פלסטיני שהתפטר, מוחמד שטייה, להביא מישהו אחר בסמבה מוחמד מוסטפא, להחליף אותו באותו, לעשות קצת שינויים... ממשלת מומחים לכאורה. ממשלת טכנוקרטים, מומחים. כאשר בעצם מי ששולט ביד רמה זה אבו מאזן, שיש לו סמכויות רבות, יש אומרים דיקטטור, ששולט גם מערכת המשפט. גם מערכת הביטחון, מנגנוני הביטחון הפלסטינים, גם בכל מושלי המחוזות, את כולם הוא ממנה. את השופטים, את מושלי המחוזות, ראשי מנגנוני הביטחון, ראשי הממשלה וכולי. אז לכן, זה לא באמת משנה, זה רק שינוי קוסמטי. אז מבחינת ארה״ב זה כנראה מספיק, אבל בפועל, כמו שאומרים בשטחים, זה לא באמת מספיק, כי אין פה באמת שינוי. השאלה היא, מה יהיה השינוי שישראל רוצה אותו, ועל כמה היא מוכנה ללכת בעניין רצועת עזה? כל הדיבורים. על אנשים שיבואו מהחלל החיצון וינחתו בעזה וינעלו את ג'באליה ואת בית להיה ובית חנון וכל המקומות האלה כנראה לא רלוונטיים. ישראל צריכה את האנשים שינעלו את רצועת עזה ויהיו לא נגועים בטרור. זה מה שישראל צריכה. עכשיו אז השאלה איך עושים אחוז. את זה. אז, אז, אז תכף נדבר כן. על היום ש... תכף כן. נדבר באמת על היום שאחרי, כי זה הנושא אולי שהכי מעסיק היום את ישראל, ובכלל, ואת הזירה הבינלאומית. אבל שאלה אחת רק עוד בנוגע לאיו"ש. האם אנחנו יודעים היום לומר, או יש לנו אינדיקציות, מה רוצים הפלסטינים, התושבים? לא... אני לא מדבר על נושאי לא משרות הכוח. לא אכפת לך שאני קודק הודעות תוך אל, כדי. אל, לא, אני... אם זה... אולי אתה מקבל דברים ותדווח לנו בשידור חי, ואז... נראה את זה גם בפודקאסט, אבל מה חושבים הפלסטינים? בסופו של דבר שניים וחצי בניו פלסטינים ביהודה ושומרון, מה הם היו רוצים? כי היו תקופות שבהם עשו שם אזכרים, והם אמרו, כבר אנחנו לא רוצים את הרשות הפלסטינית, נמאס לנו, תחזירו את זה, העיקר לצאת לעבוד בישראל. אחר כך זה השתנה, הדעות, האם אנחנו יודעים מה באמת הפלסטינים רוצים? אני חייב לומר לך דבר אחד כזה, פעם, אתה זוכר שפעם היינו עושים כתבות והיינו אומרים, מה רוצים הפלסטינים? היו אומרים, הפלסטינים רוצים שאלה איזה פלסטינים אתה שואל. אם אתה הולך לציבור שהוא בין 18 ל-25 צעירים פלסטינים, שואל אותם מה, מה הם רוצים, יקבלו תשובה אחת. אם תשאל את הציבור המבוגר יותר, הדור האינתיפאדה, מה הוא רוצה, תשובה אחרת. תשאל את הציבור בחברון, תשובה אחרת. את הציבור בקלקיליה, תשובה אחרת. זה הכל שונה. אין היום ציבור פלסטיני אחד הומוגני שיכול להגיד לך מה הוא רוצה. Mm -hmm. הצעירים הפלסטינים רוצים דבר אחד, לא מעניין אותם פוליטיקה, לא, הם מאוד אדישים למה שקורה בזירה הפוליטית. דור האינתיפאדה והדור הישן של אותם מחבלים שהפכו להיות בכירים ברשות הפלסטינית, הם רוצים פלסטין גדולה, כך הם אומרים, רצועת עזה, רמאללה. כולם שולטים ביחד, הרשות הפלסטינית חוזרת, נוסעים בעולם, דברים מן הסוג הזה. אם אתה שואל את רצועת עזה, חלק מרצועת עזה יגידו לך, אנחנו רוצים לאכול. זה מה שאנחנו רוצים, אוכל, לא אכפת לנו כלום. וחלק יגידו לך, אנחנו רוצים לחזור לבתים שלנו, זכות השיבה. למה? כי זה מה שהם למדו בבית ספר. למה? כי זה מה שאבא שלהם אמר להם. למה? כי זה מה שהשכנים אמרו, וזה מה שאנשים במכולת אמרו, וזה מה שאנשים מסביבם אמרו. ויש כאלה שיגידו לך, אנחנו רוצים אה, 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 לעשות פיג כי זה מה שהם למדו בקייטנות המרכאות האלה שם בעזה, של חמאס. אז צריך להסתכל על הסיפור הזה, וצריך להבין גם דבר אחד. אין פה, אם אני מסתכל אחורה, כמו עניין של אביב ערבי, הפילו את מובארק תוך שעה. זה לא עובד ככה. פה יש פה שלטון של פחד ומורא של 17 שנה, שחמאס ואותה מערכת שלטונית משומנת היטב, מערכת התעמולה המאוד משומנת הזאת, והפחד ושלטון המורא שהנהיגו בעזה, למרות כל מבצעים צבאיים של ישראל, חמאס נשאר שם, ואנשים מפחדים מחמאס, גם היום. גם היום. פחד משתק. בעקבות הוצאות, הוצאות להורג של חמאס, של משתפי פעולה עם ישראל כביכול במרכאות, בעקבות uh, מלכות שהם עשו, בעקבות uh, יישום ההלכה האסלאמית לשיטה שלהם, לפי הפרשנות הנוקשה שלהם, של uh, uh, אותם uh, סונים קיצוניים, הדבר הזה משתק. אנשים באים בלבוש אזרחי, אנשי חמאס, או מזדהים כאנשי חמאס, לשוק של ג'באליה, מאיימים על האנשים שלא ישתפו פעולה עם ישראל, שלא יבואו וחלילה מבחינת חמאס, יבואו ויגידו אנחנו אנשי חמולות, אפשר לשתף פעולה והם מפחדים. אבל הם לא באמת יכולים לעשות להם משהו עכשיו. יש מלחמה, איזה, מי, יסוד, מי יכול לעשות לך משהו בצפון עזה? איזה מחבל של חמאס כל כך יכול להטיל מורא כזאת? אין שם שלטון חמאס כרגע, בטח לא בצפון הרצועה. אבל הפחד עדיין בתוך הלבבות של האנשים תושבי עזה, שהם פשוט משתתקים מזה. הם אומרים, הנה אמרו לי ככה, אולי ישראל תצא תכף, תהיה עסקה, ואז חמאס יעירו בנו. כלומר, מה שאתה אומר בעצם מחזק את הצורך של מדינת ישראל להוריד את חמאס באופן רשמי וסופי כדי לייצר ש... מציאות אחרת. כן. אין דרך ביניים. אני חושב שכמו שאתה צודק, אין שום דרך ביניים. חמאס צריך להיות מסולק מהזירה הפוליטית הפלסטינית. חמאס צריך להיות מסולק ומושמד מבחינה צבאית. עם יכולות צבאיות ויכולות של טרור ברצועת עזה. חמאס צריך לצאת מהסיפור של הציבוריות הפלסטינית כחלופה שלטונית לרשות הפלסטינית. יש אנשים ברשות הפלסטינית, יש פלסטינים ביהודה ושומרון, ויש גם בעזה כמובן, ביהודה ושומרון גם כן, שסבורים שחמאס צריכה לשלוט ברשות הפלסטינית במקום אבו מאזן. כלומר, מבחינת הפלסטינים, הרבה פלסטינים, חמאס היא חלופה שלטונית, גם לרמאללה. הדבר הזה צריך להיעלם. עכשיו, זה שאני אומר פה צריך להיעלם, זה לא ככה, זה לא עובד ככה. הרי אתה יודע, זה ליאור, אנחנו לא פה מהיום בסיפור הזה. יש פה עניין גם של חינוך, עניין של הטמעה, עניין של ארגנים, עניין של זמן, זמן, שנים, שנים עד שהתחלפו הדורות ועד ש... וכולי, וגם עניין של יכולות צבאיות. מה שישראל יכולה לעשות כרגע זה קודם כל לשלול מחמאס את כל היכולות הצבאיות, לשלול מחמאס יכולות של טרור, ולהפחית עד למינימום את כמות המחבלים שמעוניינים לבצע פיגועים. בשם חמאס. למה להפחית על מינו? כי אתה לא יכול לעשות אפס, לצערנו הרב. תמיד יהיו את אותם מטורפים, במרכאות, שרוצים לעשות פיגוע, רוצים להתאבד, רוצים בשם חמאס לעשות כך וכך. צריך לומר פה בהקשר הזה, לגבי מה שאמרת, שלפחות ברמה הרשמית, לפי החוקה הפלסטינית, עם מותו הפתאומי או חוסר <תובח> יכולתו לתפקד של הנשיא, מי שמחליף אותו זה <תובח> יושב-ראש הפרלמנט, שהוא... בא באופן חמאס. רשמי הוא איש חמאס, אז איז דואג שהוא איש נכון, חמאס. מחברון. ישראל עצרה אותו אמנם נכון, במהלך האירועים, אבל בסופו של דבר, פורמלית, הוא אוטומטית מחליף את הנושא, כן, מה אבל, שישראל עזוב. לא יכולה להרשות לעצמה. כן, אבל תראה, זה, זה לא באמת יקרה. נכון. אתה יודע, בו, יש מה שנקרא גם חוקי חירום, יש גם אי-יישום חוקים, באופן רשמי, זכות להיות גם בחירות ברשות הפלסטינית. אתה ראית בחירות? כבר שנים אין בחירות, אבו מאזן הוא יושב ראש הרשות הפלסטינית. והוא אומר, ישראל מונעת בחירות בגלל... עזוב. זה שהחוקה אומרת ככה וכולי, עזוב את זה. זה לא באמת ייושם, בטח לא עכשיו, אחרי ה באוקטובר. אז בסדר, אז רשום. יעשו מציאות חדשה, תהיה חוקה חדשה, ויעבירו את זה ברוב, והכול יהיה בסדר גמור מבחינתם. אז זה מביא אותי לשאלה... הבעה שהיא בעצם מורכבת משתי שאלות שהן עוסקות ביום שאחרי. כולנו מדברים על היום שאחרי, שאחרי ארה״ב כן. וישראל, הממשלים מתמודדים על אם יש אסטרטגיה או אין אסטרטגיה. ובהקשר הזה של היום שאחרי, אני רוצה לדבר על שני נושאים. א', על, על, על מה אנחנו מדברים כשאנחנו מדברים על היום שאחרי ברצועת עזה, מה צפוי לקרות, מה עתיד לקרות, ומה הכי טוב מבחינת ישראל שיקרה שם. ואחר כך נדבר גם על היום שאחרי אבו מאזן, אבל דיברנו על זה קצת בהתחלה, אבל כרגע בוא נתפקד רגע ברצועת עזה. תראה, אף אחד לא יודע מה יהיה ביום שאחרי ברצועת עזה. ולמה אף אחד לא יודע? כי אף אחד לא יודע מה היו התהליכים שיביאו להתהוות של המציאות החדשה ברצועה. תראה, ישראל רוצה שחמאס לא יהיה שם, אבל מה היא עושה עבור זה? הרשות הפלסטינית רוצה לחזור, אבל מה היא עושה ואיך היא יכולה לעשות עבור העניין הזה? מה באמת יקרה ברצועת עזה, אנחנו לא יודעים כרגע, אנחנו נמצאים כרגע. כרגע אנחנו בהתהוות שלב הביניים לקראת השלב הבא. עוד אין אפילו את שלב הביניים. שלב הביניים עצמו מתהווה כרגע. אנחנו לא יודעים מה יקרה ברפיח, אנחנו לא יודעים מה יקרה במחנות המרכז, דר אל-בלח, מה יקרה באמת ברצועת עזה בצפונה, האם תהיה עסקה ומה יהיו תוצאות העסקה, האם ישראל תוכל לאחר העסקה לחזור לפעול צבאית בצורה מאוד מאוד חופשייה, חופשית. ולסיים את המלאכה, למוטט את שלטון חמאס מבחינת צבאי, חמאס צבאי ויכולות טרור. האם הרשות הפלסטינית אכן תחזור לרצועת עזה? האם אבו מאזן יפרוש ויהיה מישהו אחר בכלל שכן ירצה, לא ירצה או יפעל בתמורת אינטרסים כאלה ואחרים? אנחנו לא יודעים מה קורה, אז אי אפשר לענות על השאלה הזאת. כרגע. מה תהיה המציאות ברצועת עזה? צריך לומר ושם... רק דבר אחד, שאבו מאזן הצהיר ואמר בקולו, הרשות הפלסטינית לא תגיע לרצועת נכון. עזה על גבי הטנקים הישראלים. אז זהו, אומרת... אז, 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 אז כמו שאמרנו, אתה זוכר שאמרנו קודם כשמוחמד א אמר שהוא לא רוצה לא uh, להיות רוצה, נשיא? אז לא, התשובה לא, היא okay. כן. אז הרשות לא תגיע, אז היא כן תגיע. Okay. <laughs> בואו נאמר ככה, היא כן תגיע. אז uh, כמו שאמר uh, אחד מבכירי הרשות הפלסטינית, uh, שאמר לי ב... אני קיימתי איתו ראיון, אבל אוף דה רקורד הוא אמר לי, לא, אנחנו, אנחנו לא נבוא על טנק ישראלי, (אומר בערבית: על טנק ישראלי). ועכשיו, ש... בוא נגיד לפני איזה שבועיים שיצרתי איתו קשר, אמרתי לו, אמרתם שלא תבואו? הוא אומר לי, אז אמרנו, אז מה אתה רוצה? <laughs> תראה. תשובה יפה. תשובה יפה, אמרתי לו, תשובה כנה, כן, יפה מאוד. אז אמרנו, בסדר, נו, אז מה? שמע, יש פה... מציאות חדשה אחרי השבעה באוקטובר כל מה שנאמר וכל מה שנעשה וכל הדיבורים וכל הסיפור וכל הציבוריות הפלסטינית וכל המציאות של תפיסת העולם של הלאומנות הפלסטינית השתנתה לחלוטין ושוב יש שכבות של גילים שאתה שואל אם אתה שואל נערים פלסטינים או צעירים פלסטינים עד גיל 26-27, הם רוצים משהו אחר. הם רוצים לחיות, הם רוצים לבלות, הם רוצים לבצע עניינים כאלה ואחרים, אלא אם כן הם תומכי חמאס, אז הם רוצים לעשות פיגועים. אתה שואל, תלוי, את מי אתה שואל? אתה שואל צעיר פלסטיני בחברון, בן 25 תומכ חמאס, מה אתה רוצה לעשות? הוא אומר, אני רוצה לעשות פיגוע ולהגיע לגן עדן. אבל אז פה אני רוצה לשאול אותך... אתה לא יודע, אתה שואל מישהו מרמאללה שהולך לבתי קפה, בן עשרים ואר, מה אתה רוצה לעשות? הוא אומר, אני רוצה לפתוח מסעדה ושיהיה לי פה סושי. אז אתה כבר לא יודע מה, כל אחד משהו אחר. שאלה שהיא מאוד מאוד ממוקדת, כשראש ממשלה אומר לא פתחסטן ולא חמאסטן, הוא בעצם אומר חמאס לא תהיה. אבל גם פת"ח לא יהיה, שזה סוג של מסר שגם רשות פלסטינית לא תהיה. אני חושב ולחלק ש... ולחלק מה, מה, מהציבור הישראלי גם זה נופל על אוזניים סבירות, הוא אומר, נכון, למה הרשות הפלסטינית היא אויב, היא נטל, למה שהיא תהיה בכלל? אולי צריך לחזור למצב שלפני הסכמי השלום. האם זה דבר שהוא בכלל אפשרי? האם זה נכון? האם זה רצוי? או שעדיף למדינת ישראל שרשות פלסטינית או ישות פלסטינית תשלוט בחמישה מיליון פלסטינים בעזה וב... תראה, <עדיף, עדיף למדינת ישראל, כמובן שלא חמאסטן, שלא חמאס ישלטו ברצועת עזה, זה ברור. עדיף למדינת ישראל גם שהרשות הפלסטינית הזאת, הקיימת, גם לא היא תשלוט ברצועת עזה, אלא רשות פלסטינית אחרת. זה מה שעדיף. אני לא יודע איזה רשות פלסטינית אבל תהיה. אבל רשות פלסטינית, לא מדינת ישראל. עדיף למדינת ישראל שרשות פלסטינית שלא תומכת בטרור, ושלא מאדירה את אה, אה, אותם מחבלים, שהידים, שהידים ומשלמת להם משכורות, ודברים מן הסוג הזה, עדיף למדינת ישראל שהדבר הזה לא יהיה. זה, זה ברור. עכשיו השאלה מה יהיה בפועל ומה תהיה המציאות המתהווה, אמרנו אנחנו בהתהוות שלב ביניים ברצועת עזה. אם ראש הממשלה אומר לא פתח סטן, אני אה, יכול להניח שאולי הוא מתכוון לא לגורמי פתח שעוסקים בטרור, כמו ש... רק עם השם אחר, זה חמאס וזה פתח וזה... העניין הוא שאם תהיה אישות אה, פלסטינית שלא תהיה מורכבת מה, מהרשות הפלסטינית היום, ולא רק ישנו בן אדם בתפקיד ראש הממשלה וכולי, אלא יהיה תהיה היררכיה חדשה של כל הרשות הפלסטינית עם אישים חדשים ואג'נדה אחרת, עם אפשרויות לבדיקת מימון שיועבר עליהם כנראה ממדינות ערב, לאן זה הולך וכולי, פחות או יותר, אין מאה אחוז, וזה יכול להיות מצב חדש. אבל אני חייב לומר שאני די פסימי בעניין הזה, אני בכלל אדם פסימי, אבל זה עוד... אנחנו במזרח התיכון, אנחנו זאת. בדיוק. אני לא רואה שינוי מהותי ברשות הפלסטינית הזאת. אבל בהחלט אפשר uh, לשנות כמה שיותר, קודם כל ברצועת עזה. המצב שרצועת עזה הפכה למקום שבו טרור שולט, מקום שבו מחנכים ילדים בני 12 לרצוח יהודים, לאנוס, לרוף ראשים, לבצע זוועות בשם הדת האסלאם שלהם, כמו שהם אומרים את זה, למרות ש... מוסלמים רבים אמרו שהם לא מוסלמים, המעשים הללו, והם אמרו שלחמאס על אסלאם בריא אמנקו, בערב, בערבית, זאת אומרת, האסלאם חף מפשע מכם בכלל, מי אתם? זה מה שהם אמרו להם, וישראל צריכה שברצועת עזה, תהיה רצועת עזה אזרחית, רק מעל לפני הקרקע, בלי תת-קרקע, בלי עיר תחתית של מנהרות, מה זה המנהרות האלה? המנהרות הרעיון הוא הרי, אתה זוכר שעשינו כתבות לפני עשר שנים, חופרים, חופרים כן. מנהרות. היה צריך לעצור את זה כבר אז. וזאת הבעיה. והיו ש... לנו מספיק מבצעים נכון? לעשות את זה, נכון. שלא ניצלנו אותם, שעצרנו. צריך לעצור, זה כמו שתראה. בוא, אם אני שנייה אחת נותן פה השוואה. הרי מה קורה? לחמאס היו משהו כמו 15,000 15 טילים ורקטות לפני 7 באוקטובר. לחיזבאללה יש 170,000. תעשה את זה ותראה כמה זה יוצא, וחלקם גם מאוד מדויקים ומאוד ארוכי, uh, טווח. ארוכי טווח. למה זה הגיע למצב הזה? למה היו צריכים לחכות עד שלחיזבאללה ימי ה-70 אלף, עכשיו אנחנו על סף עימות רחב עם לבנון, או עם חיזבאללה יותר נכון. הדבר הזה היה צריך להיפסק מזמן, להערכתי, זה לא קרה בכל כל מיני עניינים וסיבות וכו', כדי לא להגיע למלחמה וכו', אבל הנה אנחנו מגיעים כמעט למלחמה. נכון. אז בעזה, אסור לעשות את אותה טעות עוד פעם, לדעתי, לעניות דעתי. לא להגיע למצב שבו עזה תהיה עזה תת-קרקע, לא להגיע למצב שבו ארגון טרור שמצהיר שרוצה להשמיד את מדינת ישראל, יהיה גוף השלטון שישלוט ברצועת עזה, לא להגיע למצב שבו ארגון טרור שמצהיר שהוא רוצה להרוג כמה שיותר יהודים, יחזיק ב-15 אלף טילים ורקטות ותת-קרקע מתחת לפני האדמה עם מנהרות, שהוא יכול להעביר לשם חטופים ישראלים, כאילו לא קרה שום דבר. אז פה mm -hmm. באמת אני רוצה לשאול אותך שאלה נוספת על היום שאחרי אבו מאזן. אנחנו קצת יותר להתמקד בזה, כי בהנחה שהרשות כן. הפלסטינית תמשיך להתקיים בצורה כזאת או אחרת, ובהנחה שלא יהיה שינוי דרמטי כל עוד כן. זאת הרשות הנוכחית, למה אנחנו צפויים ביום שאחרי? אנחנו מדברים כיום על בין שישה לשמונה מועמדים פוטנציאליים שרואים את עצמם מחליפים אותו, בין אם הם מודים נכון. בזה ובין אם הם לא מודים בזה. א', האם יש שם אנשים פרגמטיים שנוכל לדבר איתם? ב. איך זה אמור להתרחש? האם אנחנו צפויים יותר לכיוון של בחירות דמוקרטיות, מלחמות רחוב, מלחמות אזרחים? איך, איך ייראו חילופי השלטון לקראת, אחרי עלמותו של אבו מאזן? תראה, קודם כל זה תלוי מתי זה יקרה. אם זה יקרה בשבועות הקרובים, אז יש פה עניין של המון מדינות והמון גופים. והמון רשויות בינלאומיות כאלה וכאלה וערביות שבוחשות בתוך המצב בשטחים וגם ברצועת עזה. ולכן אם זה יקרה בשבועות הקרובים, יהיה יותר קל לעצב רשות פלסטינית חדשה, פרגמטית, או הרבה יותר מתנערת מטרור מאשר הרשות הנוכחית. צריך לומר שיש פה עניין שבו אותם מועמדים, אותם טוענים לכתר, אותם רואים את עצמם ליורשים, הם רבים ומגוונים. וגם החלו, אני יכול לספר לך, בריתות. בריתות של אותם יורשים עם אנשים אה, פולטים במחנות הפליטים בשטחים, בגדה, כי הם רואים את עצמם מתכוננים ליום שאחרי. מלחמות רחוב כנראה לא יהיו בשבועות הקרובים, אבל אם זה יקרה עוד כמה חודשים או עוד שנה, ותהיה כבר מציאות חדשה או שלב ביניים ברצועת עזה יושלם, ביניים אני אומר, כן? לא היום שאחרי, ייתכן בהחלט מלחמות רחוב, ייתכנו בהחלט מאבקי ירושה אלימים. הרי עד לפני ה-7 באוקטובר דיברנו על כך שאותם אה, אנשים שהורים את עצמם ירושים אוגרים נשק כן. אה, בגדה, ביהודה ושומרון, לקראת היום שאחרי, אפילו לא מסתירים את העניין הזה, כדי לבצע מלחמות ירושה ודברים אה, מן הסוג הזה. עכשיו, השאלה היא הייתה, האם ישראל תתערב בעניין הזה? עכשיו, ישראל עסוקה ברצועת עזה עם עיניים צפונה. להיכנס לתוך יהודה ושומרון, צבאית, כדי למנוע מאבקי ירושה? גם את זה אני לא קורא במציאות של אל היום. אלא אם כן זה יזלוג, אלימות מיהודה ושומרון תתחיל לזלוג כן, לכיוון ישראל. אלא אם כן, אלימות תזלוג אה, לכיוון ערי ישראל, מקלקיליה לכיוון כפר סבא, מרמאללה לכיוון ירושלים וכו', וכיוון היישובים כמו בית אל וכו'. בהחלט, נכון, זה יכול להיות. אבל אף אחד לא יודע כרגע איך זה יתפתח, מה זה יהיה. ההערכה היא שבשבועות הקרובים אם זה יקרה זה לא יהיה, אבל חודשים קדימה אתה לא יודע מה יהיה, כי זה כל מציאות. שתיווצר ברצועת עזה, תשפיע ישירות, היום, אחרי 7 באוקטובר, על המצב ביהודה ושומרון. וכל מצוות ביהודה ושומרון, אם זה החלפת יושב ראש רשות, אם זה ראשי מנגנונים חדשים, אם זה עניין של הקשר עם ישראל בצורה חדשה, הדבר הזה גם יכול לבוא ולהתקיים בסיפור הזה. נאמר רק שהרשות הפלסטינית תלויה מאוד, כלכלית, גם בישראל, הרשות הנוכחית. זה גם חלק מהעניין. וצריך לומר כאן שבהיבט הזה של היום שאחרי, הרבה גורמים מעורבים בזה. ישראל כמובן לא יכולה להיות, להשפיע ולקבוע מי יגיע ביום שאחרי. האמריקאים מנסים מאוד להשפיע, שיהיו שם דמויות שהם יודעים ויכולים לתקשר איתם. מצד שני, יש דמויות שהם, הכוח שלהם הוא באמת בשטח, ברחוב, בציבוריות. ולכן המאבק שם צריך להיות, יהיה בין הדיפלומטים יותר, שאולי מקובלים יותר על המערב, לבין חתולי הרחוב או אנשי השטח, שהם, יש להם את, אולי את התמיכה הציבורית היותר גבוהה מהשטח. נכון, אז ה... זהו, אז מי שמבין את העניין הזה, ברשות הפלסטינית, בכירים ברשות הפלסטינית שרוצים להיות יושב ראש רשות פלסטינית או דברים מהסוג הזה, הם קודם כל רוצים לסגור לעצמם דיל, להיות מקובלים. על, uh, על ידי ישראל, על ידי נשיא מצרים, על ידי נשיא האמירויות, על ידי שליט uh, קטאר, על ידי מלך ירדן. קודם כל להיות מקובלים, וגם שהממשל האמריקני uh, יחשוב, לא משנה אם זה כן או לא, אבל יחשוב שהם לגיטימיים. זה אחד. שניים, הם רוצים גם בריתות בתוך הרשות הפלסטינית, בשטחים, בכוח הזרוע, שאנשים יתמכו בהם, במחנות הפליטים, מחנות פליטים ג'נין, דהיישה, בלאטה בשכם וכולי. כדי שהאנשים הללו יקבלו דגיטימציה ברחוב. זאת אומרת, יש בכירים ברשות הפלסטינית שהולכים היום ברחוב ומפחדים לדבר איתם כי הם אנשי רשות ושלא יעצרו את מי שמדבר איתם, ואחר כך כשאתה מדבר עם האנשים, הם אומרים לך, מי זה? זה הבן אדם הראשון שאנחנו נתלה ברגע שיהיה פה. זה כך במילים האלה. ויש כאלה שאומרים, זה דווקא לאומן פלסטיני, הוא, הוא פטריוט, הוא זה הוא זה. אז הם רוצים לייצר את התמיכה הזאת, גם למראית עין אפילו, כי תמיד יהיו שם את המאבקי כוחות במחנה פתאום הזה, אלא שני, סיפור. יהודה ושומרון וכל השטחים זה מקום מאוד מאוד מורכב. כל מקום אחר הוא מורכב לחלוטין, אבל זה חלק מהעניין של התהוות המציאות הפלסטינית החדשה, שיש בה הכל מהכל. שהמסקנה בעצם היא שגם כשאנחנו מדברים על רשות פלסטינית מחודשת, משודרגת ועתידית, עדיין יש פה תהליך מאוד מורכב, מאוד מסובך. נכון, כי אין פה באמת מלא חידוש. זה לא כוחות. זה רק כוחות, שינויים קוסמטיים. ואנחנו לא יודעים מה, מה יקרה שם. נכון. אז כמובן, ש... ולא נכנסנו לתיאור הדמויות המועמדות, ומי מועמד, ומה המשמעויות של כל אחד תבא. כזה. אולי בפודקאסט הבא. אולי אבל זה נושא מאוד אבל בהחלט אתגר עצום, עצום למדינת ישראל, המצב ביהודה ושומרון, שהולך ומתהווה, על רקע המלחמה בעזה, שלא תיגמר בקרוב. נכון, אז בעניין הזה, שאלה אחרונה ככה, בשביל למסגר ולתת איזשהו סיכום לשיח המרתק הזה, אפשר לדבר עליו הרי נכון, בלי שעות. סוף, אבל מה נכון, בסופו של דבר אנחנו ישראלים, מה נכון לישראל, מה האסטרטגיה הנכונה, אנחנו לא יודעים אם יש אסטרטגיה כרגע לישראל. כי הממשלה לא מצהירה על אסטרטגיה, וזה אגב מוקד הוויכוח בינה לבין ארה״ב. אבל לצורך העניין, מה צריכה להיות האסטרטגיה הנכונה של ישראל ליום שאחרי בעזה, ובכלל מול הרשות הפלסטינית, מול הפלסטינים? קודם כל, הדבר הראשון לעניות דעתי, ישראל צריכה להיות זאת שמשתתפת ביצירת המציאות של היום שאחרי ברצועת עזה. זה קודם כל. זה חייב להיות. ישראל לא צריכה להסתכל מהצד ולתת לגורמים אחרים לעשות את העבודה, במרכאות, ברצועת עזה. ישראל צריכה ליזום וליצור את המציאות החדשה ברצועת עזה, בהתאם לאינטרסים הביטחוניים והכלכליים, אבל קודם כל הביטחוניים של מדינת ישראל. זאת אומרת, לייצר לשם איזושהי שליטה, שלא ניכנס עכשיו מהממו, אזרחית, שלא נגועה בטרור, שלא עוסקת בטרור, שמרוחקת מטרור, שלא יכולה להביא גורמי טרור או נגועה בשחיתות בעניין הזה. זה דבר ראשון. דבר שני, לייצר אלטרנטיבה אה, אה, בינלאומית בעניין של ההכרה ברשות הפלסטינית אה, המחודשת, שתהיה רשות פלסטינית חדשה ולא מחודשת. כי רשות פלסטינית מחודשת, זו גם עבודה דיפלומטית רבה מול ארה״ב ומול אה, גורמים אחרים, כי רשות פלסטינית מחודשת היא אותה רשות עם שינויים קלים. אז רשות פלסטינית חדשה, מציאות חדשה שמתהווה ברצועת עזה ללא גורמי טרור, והבטחת האינטרסים הביטחוניים של מדינת ישראל, אם... כל מיני אה, אה, מנדטים או יכולות לגדוע יכולות טרור או התארגנויות טרור או דברים מן הסוג הזה ישר, בלי אה, להמתין ש... שיהיו 170 אלף טילים ורקטות כמו לחיזבאללה. דוגמה קטנה, סיפור של הרקטות שיורים מחבלים, רקטות מאוד פרימיטיביות, קטנות, מאזור ג'נין לכיוון... עפולה אפילו. בדיוק, בשביל... לכיוון מדינת ישראל, יישובים ישראלים, בגלבוע וכולי. הדבר הזה צריך להיות, להיגדע מיד, עכשיו. לשלול את יכולות הטרור, לפתח רקטות שיכולים לאיים על ערי ישראל מהגדה, מהשטחים, מיהודה ושומרון, לגדוע את העניין הזה. הסיפור של אולי תחילה של מנהרות, מחנה פליטים ג'נין, אתה זוכר? בתוך כן. הקינא טרור שם, כן. שהפעילות המבצעית חשפה, מתחת למסגד. מתחת יכול... למסגדים, כן. הדבר הזה גם צריך להיגדע מיד. אלה דברים שצריכים גם לעשות, גם ברצועת עזה. זו עוד המון עבודה, זאת עוד הרבה זמן, כי אתה לא יכול לצאת עכשיו... ולהגיד, זהו, סיימנו את העניין. כי לצערנו הרב, לא סיימנו. זה ייקח עוד הרבה זמן, והסיפור הזה, הבטחת האינטרסים הביטחוניים של מדינת ישראל, יצירת מציאות חדשה, אזרחית, שלא נגועה בטרור, תרומה או סיוע או דחיפה ליצירת רשות פלסטינית חדשה, לא מחודשת, חדשה, זה דבר שלוקח בין חמש לעשר שנים עד שזה יתחלף, הסיפור הזה. אז זהו, אנחנו הגענו לקצה הזמן שלנו, ואנחנו ניסינו באמת, ממש על קצה המזלג, לנסות כן, זה... לתת... Uh, כל נושא תמונה אפשר לדבר על הפשעות, אתה יודע. בדיוק, אפשר לדבר על זה עד אינסוף. כי זה תתי נושאים בפנים. נכון, אבל אולי בתוך פרק זמן כזה, הצלחנו להעביר את התמונה של המורכבות והמסובכות של הדבר הזה. מצד אחד להבין שאי אפשר לפתור את העניין בלי רשות פלסטינית, לא צריך, לא צריך פלסטינים, אנחנו נסתדר לבד, לא כי הם פה, והם פה כנראה בשביל להישאר. והם פה גם, נצטרך לבנות גם איזשהו נכון. מנגנון שינהל אותם, כי ישראל לא תוכל לשלוט בהם. אבל מהם. המאבק בטרור זה... חייב להימשך, והוא תמידי. תוך כדי, בדיוק. נכון. המשך מאבק בטרור, שליטה ביטחונית של ישראל, יש פה בניית אסטרטגיה מדינית, אזרחית. יש פה אסטרטגיה מזרח-תיכונית שארה״ב מנסה להוביל עם סעודיה, שגם זה קשור לעניין הזה, ובכלל לא נכנסנו לזה. נכון. אבל בקיצור, הולך להיות פה מעניין. מאוד. תוך כדי המלחמה, אחרי המלחמה, ועוד... ניפגש עוד הרבה, נראה קדימה, לי בענייני. שנקדימה, וכנראה לך. ניפגש עוד הרבה. אחרי זה אני רוצה להודות לך מאוד מאוד על זה שבאת. תודה רבה לך. תודה שהערכתם אותי פה. ונתת לנו מהידע העצום, תודה, רבה לכם. תודה רבה לכם. שלך בתחום הזה. ותודה לכם, המאזינים, ואנחנו נת